בואו נעבור לשאלון שלנו, השם המפוצץ, מי יותר? שבו אני שואלת אתכם מי יותר? מי יותר מתאים? כל מיני דברים. אה, אוקיי, מגיע לי כמו ביוטיוב כזה. אף פעם לא עשינו את זה ביחד. אני אוהב משחקים. גם אני, בוא נשחק משחק. אז, מי יותר מאמין באמונות תפלות? אני אלך על עדן. תן לי, נגיד, את הבסט אוף. קפקף הפוך, מטריה בבית, להעביר סכין מיד ליד, מספריים פתוחים, ארונות פתוחים. ארונות פתוחים? ארונות פתוחים, אסור שדים. אסור להתקלח אחרי 12 בלילה, יש סטן למטה. כל מיני דברים מאוד מאוד מפחידים. אני מכניס את עצמי לחרדות בגדול. אני רואה סרט אימה, אני כזה לא חופף את הראש, שלא יצא לי ידיים מהראש, כל מיני כאלה מפחיד מה. איצ'קוק דפק לך את המוח. ברמות. מי מתמודד יותר טוב עם כישלון? שחר. אני, כן. חד משמעית. כאילו, לא, כאילו... שחר. אני עדיין חווה המון המון, לא. זאת אומרת, נכון. אני חווה המון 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 אודישנים, ודעת, יש כאלה שברוך השם אני מקבל, אבל יש המון המון שלא. נכון. וגם שאני נגיד מקבל, אני ישר מתקשרת לו, עדן, יהיו עוד, יהיו זה, כן, גם אני קורא. אז שחר חד משמעית. יפה שלי, תודה, אני אוהב אותך. ומי כן יותר בררן באוכל? אני פשוט צמחוני, אבל אני אוכל דגים. שזה קצת דפוק, אבל בסדר. לא, אבל נגיד אתה במנות במסעדה, אתה אומר, תורידי לי כן, את זה, תציל כן, תורידי את זה, זה. בקיצור, אני... לא, זה סיוט ללכת לך למסעדה. לא, זה לא סיוט. כיפית, אבל וואי, אני מלצרים, אתם לא מבינים, למצר אני אקסטרה. תודה, לפנות לך את זה, אני מפלג בשבילך. כל מפרח שלי שונאת שאני הולכת את המסעדה. אמא שלי גם, תפשו לשתף כלים. מי מכם הוא יותר המבוגר האחרי? שחר. כן. כי הוא יצא, אנחנו יוצאים במסיבות. יהיה מסיבות, עדן, המסיכה. סליחה לך, אני מסיכה. היינו במסיבה עכשיו, הוא לקח אותי למסיבת גייז. עכשיו, אני לא כל כך על זה, כאילו. אני בעשר נרדמות, וזה מושלם, כי זה שיר מסיבות גייז, אבל אני לא נמצא. ואז מה שקורה זה שכאילו אני מגיע למסיבה, אני גולי מסיכה כזה, קודם כך, אני ככה, עדן, עדן, בוא, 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 עדן. מה יש לו? אתה הולך לשירותים? אני בא איתך. אני בא איתך. אני אשמור לך על הדרך. הוא מאוד כזה שומע. אני הולך איתה לכל מקום. הוא המבוגר אחרי. עדן, הביתה, הביתה, עבר שעה. הביתה. יאללה, די, עזב אותך. אז מי הראשון לעזוב את בית ההורים? אני חושב שגם אני לא רוצה, לא, לא, לא. אף אחד, אף אחד. אף אחד, אני לא. אנחנו ילדים שלי ממש. מאוד, כן. נוח לי, נוח לה, נוח לנו. גם אמא שלא מתה עליי ואמא שלי מתה עליו. נכון, ממש. ממש. לא, אני נשאר בבית. אמא שלי רוצה שנתחתן. מי מתאהב יותר בקלות? שחר. אני, כן. אני כל מתקשר אליו עם מישהו אחר שאני מאהב. את מי כן מבלבלים יותר ברחוב עם מישהו אחר? לי קוראים יובל שמלה. גם לא יודע איך, אין לי שום שריר בגוף, אבל זה לא. לא, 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 לא מכירים. פעם אחת קראו לי, זה היה הכי מצחיק, מישהו בא לי, אתה הראפר סוויסה, נכון? אתה סוויסה. עכשיו כאילו, לא, אתה עושה לי נכון, אתה עושה לי נכון. כאילו, אני מת על סוויסה, הוא מושלם והוא גאון, כן? אבל לא כל מטולטל עם משקפיים. זה פשוט סטיגמה, זה פשוט סטיגמה שמטולטל עם משקפיים. מי סופר שאני אמצא אותו שיקור מחוק בחתונה? עדן. זה... אני לא שותה אלכוהול. בכלל? אני לא אוהב. גם, כאילו, אם אני שותה אלכוהול, כנראה אתה מה זה מיוחד, כאילו, הבחור שאני יוצא איתו. כאילו, אני לא שותה אלכוהול בכלל. תודה רבה רבה לכם. תודה. אנשים יקרים. תודה רבה. זה נראה לי שמצאתי חברים. נראה לי שהמטרה של הפודקאסט היום הוא כשמה. אפשר לסיים את הפודקאסט, אבל תשאירו לה שיהיה לה עוד פרקים.